עכשיו אל החנות שבו הכל התחיל. זה חנות התבלינים של ג'וני. והוא המקום שאנחנו חוזרים אליו כל פעם שאנחנו צריכים קצת עצות. לפני 9 שנים החלטנו שאנחנו רוצים לפתוח מסעדה הודית. אני, נטע ונעמה. באנו לחנות הזאתי, אמרנו אנחנו רוצים לפתוח מסעדה הודית. זה הספר מתכונים, קנינו פה תבלינים, כל התבלינים. והגענו הביתה, נעמה בישלה פעם ראשונה כאילו לנו ולכמה חברים. אמרנו, טעים. שבוע אחרי זה היה לנו מסעדה על הגג. קראנו לזה 24 רופי, כי זה ברופין 24. ואז כמה שנים אחר כך, אחד הטבחים שלנו, ביקי, היה לנו טבח הודי. והוא עזב ולקח איתו את כל הסודות שלו. אני זוכר שאמרתי לו, ביקי, כאילו לפחות תעשה איזה ספר לפני שאתה הולך. הוא עזב מהרגע לרגע. הוא אומר בעל הבית, this is my secret. והוא הלך. ואז הגיע שלומי שהיה באותו זמן מאורס לנטע. הוא היה טבח, אבל לא היה לנו מושג בלבשל אוכל הודי. זה כבר לא היה אותו ספר מתכונים, כבר אי אפשר היה לחזור אחורה, אתה יודע, כבר השתפרנו. ולא ידענו מה לעשות. באנו לפה עוד פעם. אמרתי לו, ג'וני, אתה חייב לעזור לנו, הטבח שלנו עזב. אולי אתה יכול לקשר אותי עם מישהי או מישהו שיכול לעזור לנו לבשל. עמדה מישהי ליד הדלפק, והוא אמר לה, מזי, אולי תעזרי להם קצת. אז הסתכלתי עליה ואמרתי לה, את הולכת להיות הטבחית שלנו, את הולכת להיות המאמה שלנו. ובאמת זה מה שקרה, היא עובדת איתנו 5 שנים מאז. כל שבוע מגיעה פעם בשבוע, היא כאילו כמו האמא הרוחנית שלנו. ופה הכרנו אותה. ג'וני, מה שלומך? שלום, מה שלומך? בסדר. אני כזה רוצה לרענן טיפה את המסעדה עם תבלינים חדשים. יש לך משהו מיוחד? זה תבלין... מה אתה מחפש תבלין? אז יש תבלינים, 3 תבלינים שאנחנו מכינים כאן. וואלה? כן. מה יש בפנים? בפנים זה הסוד שלנו, אני לא יכול לגלות לך את זה. זהו, זה מרכיב סודי? כן. טוב, יש תבלין בשר. שזה בעצם אפשר גם לשים בצמחוני באוכל שלנו, נכון? סתם קוראים לזה תבלין בשר. אבל עדיף לא. וואלה, זה עדיף לבשרי וזה הולך הרבה. תבלין דגים אתה כן יכול להשתמש לירקות. זה ממש טעים. מה יש בפנים? זה הסוד שלנו. מה, אתה הולך לספר לי? אי אפשר. למה לא? אז אם אני מספר לכולם, אז הלך על הסודיות שלי. כי בשביל זה אנשים באים אליי. וואלה. טוב, נו, אוקיי, סבבה, מה עוד? וואי, זה חריף. מה עוד? יש לנו גרם מסאלה. טוב, גרם מסאלה זה גרם מסאלה, מה זה גרם מסאלה? זה לא סודי. לא סודי, אתה יכול לנסות במקום אחר. לבדוק את הטעם. וואלה. תבלין דגים, שאומרים לה שזה וואו, דגים, יש פה גם, זה לא טחון סתם, נכון? יש בזה משהו מיוחד, זה טחון אחרת. וזה תבלין דגים שעולה גם לירקות. ומה יש בפנים? סוד. די, נו, ג'וני. טיימון. יש בפנים מלח? אז איך זה מלוח? אף תבלין טוב. גם התבלינים שלי, גרם מסאלה ותבלין בשר הולך למסעדות בתל אביב גם כן. כן? עוד רגע, בסדר? כאילו כל המסעדות באות לקנות פה את האוכל? כן, את התבלינים? זה אחד המעוזים. כאילו... הם מתמחים בתבלינים, יודעים את העבודה שלהם גם. אפשר לבוא ולהתייעץ איתם, יודעים הכל. וכל מה שקשור לאוכל ההודי, כאילו, זה המקום לבוא ולשאול שאלות. בסדר. माणसं किती आहेत तरी पण मला मत हे सांगायला אוהבים לעזור, הם אנשים טובים, יש פה ממש אנשים טובים. זה משמונה וכמה קילו זה? חצי קילו. חצי קילו? אני אגיד לך.
טוב, אז מה אני אעשה? אני אקנה את התבלין הזה, אז תביא לי חצי קילו מכל אחד. ותעשה לי מחיר. מחיר זה בעיה. הטעם לא תקבל במחיר. יאללה, ביי. תודה. תודה שלום סגה. אוקיי. תנסה את הטבלין קודם. אני אנסה את כולם. רגע, זה, איך קוראים לזה? בשר. תרשום סודי אבל. זה כבר תדע. רגע, בוא תטעם את זה. זה גם כן שלנו. טילקוט קוראים לזה. מה יש בפנים? זה, יש לך בעיה, אבל שום וזה יש לך בתוך סום. תטעם. במה זה אבל? זה גם כן לבישול הם היו משתמשים הרבה. אבל זה לא תבלין, זה תבלין? זה כמו סחוג לוקחים אצלנו. אנחנו זה לא מבשלים חורף תפוחי כמו אדמה. סחוג אבל. לא. אנחנו מבשלים תפוחי אדמה עם זה. קוקוס יש לך בתוך זה. כמה זה עולה? זה 120 לקילו. די! בגלל סומסום. שום יש לך. עלי קרי גם כן יש לך. עלי קרי. אני מגלה לך את הסוד, אבל לא, אני לא אגיד לך הכל כמה זה, אבל בכל זאת. טוב, אז תביא לי חצי קילו גם על זה. תבואו נבקר ככה. ככה אני אעבור. תודה לך. תודה לך. ביי. ביי, להתראות. ביי.